שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. היום, בזמן שישראל פותחת בשלב נוסף במלחמת ההשמדה הלא נגמרת הזו, מבצע שגם כל צמרת הצבא מתנגדת עליו, אך ממלא את פקודותיו, אנחנו נידרש באופן ישיר לסוגיית הג'נוסייד או רצח עם. נדמה שהתווית הזו עדיין מעוררת אי נוחות, אפילו בקרב אלה מאיתנו שלא מתכחשים לפשעים שישראל מבצעת בעזה, לממדי ההרג, ההרעבה וההרס. היום ישוחח איתנו פרופסור איתמר מן מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה, מומחה למשפט בינלאומי, שגם היה בין כותביו של הדוח ג'נוסייד בעזה של רופאים לזכויות אדם, שיצא ביולי, יחד עם הדוח של בצלם שיצא בו זמנית, עליו דיבר אצלנו דוקטור שמוליק לדרמן לפני כמה שבועות. איתמר ישאל ויענה על השאלה למה זה ג'נוסייד ולמה זה חשוב או משנה. איתמר ידבר במשך 8 דקות ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט ואני אקריא אותה לאיתמר. איתמר, נורא תודה שהצטרפת אלינו, הבמה שלך. תודה רבה לכולם, תודה שאתם כאן. הנושא הוא כבד וקשה ולקח לי אישית הרבה זמן במשך כל התקופה של השנתיים האחרונות להגיע למסקנה הזו. אני אנסה לגעת בקצרה בשלוש נקודות. הראשונה זה בעצם מה זה ג'נוסייד במשפט הבינלאומי, איך זה נבדל מפשעים אחרים במשפט הבינלאומי. השנייה היא איך המצב בעזה מתקשר להגדרה הזו, והנקודה השלישית, כמו שאיילת אמרה, הנקודה של למה זה משנה, אם בכלל. ואני חושב שזה כן משנה, אבל נדבר על זה. אז אני רגע משתף פה את ההגדרה של אמנת הג'נוסייד, שהיא אמנה משנת 1948, שהיא נקודת ההתחלה שלנו בשאלה מהו ג'נוסייד. ואני אגיד קודם שצריך להבין את האמנה הזו כאמנה שבשונה ממכשירי זכויות אדם אחרים, היא באה להגן על אנשים כקבוצה, באשר הם שייכים לקבוצה מסוימת ולא באשר הם אינדיבידואלים. עכשיו, אנחנו לא אומרים שבכך אין להם הגנה כאינדיבידואלים, או שההגנה שלהם כאינדיבידואלים היא פחות חשובה, אבל זה מה שהאמנה הספציפית הזו עושה. אז סעיף 2 באמנה זו, השמדת עם, פירושה אחד מהמעשים המפורשים להלן שנעשה בכוונה להשמיד, השמדה גמורה או חלקית, קבוצה לאומית, אתנית, גיסית או דתית, באשר היא לקבוצה כזו. אז שימו לב, גמורה או חלקית, חלק זה גם קבוצה כזו, זה נראה כמו מוטיבציה. אני פוגע במישהו בגלל שהוא חבר בקבוצה הזו. ואמצעי הפגיעה יכולים להיות סעיף 2.1 הריגה, סעיף 2.2 גרימת נזק גופני חמור בגוף או בנפש, ושלוש, שהוא יעניין אותנו כאן, העמדת הקבוצה בכוונה תחילה בתנאי חיים שיש בהם כדי להביא לידי השמדתם הגופנית כולה או מקצתה. אני מפסיק כאן כי, טוב, בעצם אני אגיד רק, קביעת אמצעים שכוונתם למנוע את הילודה בקבוצה והעברת ילדי הקבוצה לקבוצה אחרת בדרכי כפייה. אז מה שאנחנו רואים כאן זה שזה נגד קבוצה, ושזה לא תאי גזים בהכרח, זה לא רק הרג, זה לא רק רצח, זה לנסות לחסל את הקבוצה באשר היא קבוצה. רפאל לימקין שממנו מגיעה ההגדרה הזו, הוא חשב על העולם כמורכב מקבוצות לשוניות, תרבותיות שונות שיש להן משמעות באשר הן כאלה. ההגדרה שלו לא התקבלה, מה שאנחנו רואים זה את ההגדרות האלה. עכשיו, אני רוצה רגע לקפוץ היסטורית ולהגיד שרוב השנים ההגדרה הזו הייתה די אות מתה בדין הבינלאומי. זה חזר בשנות ה-90 עם שני טריבונלים בעניין רואנדה ובעניין יוגוסלביה, שהם טריבונלים פליליים. זאת אומרת שהאחריות שהם מנסים למצוא היא אחריות של אינדיבידואלים ולא של מדינות. ושם באמת הטריבונלים מצאו אחריות לג'נוסייד, גם ברואנדה וגם ביוגוסלביה, ויש להם פסיקה בנושא הזה, שני היבטים של הפסיקה חשובים לי כאן. האחד הוא שלמעשה אפשר ללמוד על הכוונה הזו, שהיא רכיב מאוד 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 חשוב בהגדרה, כמו שאתם רואים, מהמציאות בשטח, מהתוצאות שבשטח אפשר ללמוד מה אנשים חשבו, כי הם מוחזקים כמי שהתכוונו לתוצאות הללו. והעניין השני הוא לגבי מה זה החלק, איזה חלק זה, האם 1, האם 80%? אז לא, יש הגדרה שהיא איכותנית, שהיא לא מספרית, והיא אומרת משהו בתרגום שלי, חלק שיכול להשפיע על חיי הקבוצה כקבוצה.
יכול שתהיה לו השפעה ממשית על חיי הקבוצה כקבוצה. וזה כאמור במישור הפלילי. ב-2007 יש את התיק החשוב ביותר של בית הדין הבינלאומי לצדק, שהוא לא במישור הפלילי, מדינה נגד מדינה, בוסניה נגד סרביה, בעניין פשעים שכבר נידונו במישור הפלילי, ועכשיו רוצים להגיד סרביה אחראית ברצח עם במספר רחב של מקומות בבוסניה, ספציפית נגד אוכלוסייה מוסלמית בוסנית שנקראת הבוסניאקים. ומה שבית הדין מוצא זה שלא היה שם רצח עם, היה שם ניסיון לטיהור אתני. הוא מבחין בין טיהור אתני שהוא נגד קבוצה בלי קשר לזהות שלה ככזו, אלא נגד אוכלוסייה, ומשהו שהוא רצח עם, שזה חייב להיות עם המוטיבציה הזו. כן נמצא שם בסרברניצה, בהרג שיטתי של 8,000 מהקבוצה הבוסניאקית הזו, אי מניעה של רצח עם במישור האישי. זאת אומרת, סרביה אחראית לאי מניעת רצח עם. אז אם נגיד מדברים היום על בית הדין הבינלאומי לצדק, שימצא אולי אחריות של מדינת ישראל לרצח עם, זה יהיה הפעם הראשונה שהדבר הזה קרה בדין הבינלאומי, אם זה יקרה דבר כזה. ב-98 יש לנו את נוסד ה-ICC, בית הדין הבינלאומי הפלילי, שוב אחריות אישית, ויש בו אחריות לג'נוסייד. אין היום צו מעצר בנושא ג'נוסייד נגד חשודים ישראלים בכלל. יש צו מעצר בעניין פשעים נגד האנושות, פשעים נגד האנושות שכוללים בין היתר פשע שנקרא extermination, זאת אומרת הרג, הם חמורים בצורה יוצאת מן הכלל. אין לנו extermination בחשדות נגד ביבי וגלנט, אבל יש את פשע הרעבה שהוא גם פשע מאוד מאוד חמור, ומה שאני רוצה להגיד שכל הפשעים הללו הם לא אפריורי פחות חמורים מג'נוסייד. extermination של קבוצה, אם היא לא בגלל הזהות שלה כחברים בקבוצה דתית או לאומית, זה עדיין יכול להיות כמובן סופר חמור, וגם, ובמובן הזה יש פה משהו שהוא שונה, אבל שהוא גם חשוב ומשמעותי. ב-2023 אנחנו זוכרים שבדצמבר דרום אפריקה מגישה את התיק שלה בבית הדין הבינלאומי לצדק. היא טוענת שיש ג'נוסייד מ-7 באוקטובר, בגלל שרשרת של הכרזות, כולל העניין של עמלק ששמענו עליו המון, שכביכול מדינת ישראל רוצה להשמיד או להרוס את אוכלוסיית עזה. היא טוענת גם שהמעשים בשטח כבר תואמים את הדפוס הזה, ובשרשרת של החלטות עד בעצם מאי 2025, בית הדין נותן סעדים זמניים, או provisional measures, צווי ביניים כאלה, שמשמעותם היא שיש בעצם תחילתה של ראיה מסוימת שהנושא הזה רלוונטי למצב בעזה, ובית הדין אומר בפרט בהקשר של הנושא של הרעבה שמודגש בחלק גדול מהצווים האישיים שניתנים על ידי שופטים. יחד עם זאת, אם אנחנו חוזרים לאוקטובר 2023, סליחה, שנייה, אני רק רוצה להגיד שאנחנו מתקרבים לסוף הזמן, אולי תרצה, כן. בסדר. אז אני אגיד עוד דקה אחת. אני חושב שהרבה אנשים שואלים אם ה7 באוקטובר בעצמו היה ג'נוסייד, ובמובן הזה אתם רואים כבר שאני חושב שיש ראיות טובות לג'נוסייד ב7 באוקטובר, אבל זה לא אחריות מדינה, זה אחריות אישית של אנשים. בעניין של אחריות מדינה, אם אנחנו דיברנו בדצמבר 2023 שהיו הכרזות והייתה פעולה, מאז בעצם כמו בערימה של קש, בפרדוקס הערימה, הראיות האלה רק נוספו, כי ההכרזות של מדינת ישראל לא פסקו מאז. המנהיגים דיברו שוב ושוב על גירוש מעזה וחיסול והריסתה של עזה, גם במיוחד ברגע הנוכחי כמו שהילד הדגישה. אבל הרגע החותך מבחינתי היה פברואר 2025, שם אז עמדו טראמפ ונתניהו ואמרו שהתוכנית, עמדו בבית הלבן ואמרו שהתוכנית היא לגרש את כל אוכלוסיית עזה, ולא היה שום אפשרות באותה שעה לגרש את כל אוכלוסיית עזה, אבל אמצעים שבאמצעותם הדבר הזה מבוצע הם אמצעי הרג ואמצעי הרעבה, ובמצב הזה נוצרת המסקנה שלדעתי מתבקשת שהאמצעים הם המטרה עצמה. עכשיו, האם זה משנה? אמרתי כבר, וגם בית הדין בעניין יוגוסלביה מצא שאין היררכיה ברורה של הפשעים הללו. זה לא שאחד יותר אפריורי יותר חמור מהשני. אבל אני חושב שכדי להבין מה קורה בעזה אנחנו צריכים כן לחשוב טוב מאוד על הקטגוריה הזו של הג'נוסייד, בגלל שאני חושב שהיום לי זה ברור ממש בעצמות שלי שההרס של עזה הוא בשל היותה
עזה בשל אותם הפלסטינים בעזה כחלק מהקבוצה הפוליטית הפלסטינית. ואם זה מה שאתם חושבים על המצב, אז אתם צריכים להגיע למסקנה שמדובר בג'נוסייד. אם אתם לא חושבים שזה המצב ואתם חושבים שמדובר בפגיעה באוכלוסייה בלי קשר לשייכות הקבוצתית שלה, אז אתם נמצאים במקום אחר. תודה רבה, איתמר. אם רק תוכל לסגור את השיתוף מסך כדי שנוכל... יופי, תודה רבה. יש פה כבר כמה שאלות. שאלה של עידו, אומר, השמעת טיעון ברור ומשכנע מדוע מה שמתחולל היום בעזה הוא ג'נוסייד, אבל מה המשמעות האופרטיבית של זה מבחינתנו כישראלים? מה המשמעות לחיילים, לעובדי מדינה, לנו כמרצים באוניברסיטאות, כאזרחים של ישראל? אני חושב אני אגיד שוב שאני חושב שהשאלה אם זה ג'נוסייד או פשע נגד האנושות נגיד, ברגע שאנחנו כבר בטווח הזה, זה לא כל כך משנה עבורנו כישראלים. זה באמת כבר, אנחנו בתוך הדברים שהם מעבר לקו האדום של כולנו, ושכן יכולים ליצור אחריות פלילית בינלאומית לכולנו בנסיבות מסוימות. היום המצב הגיאו-אסטרטגי הוא כזה שטראמפ נמצא בוושינגטון ומבקש להרוס את מוסדות המשפט הבינלאומי, ויש מדינות מסוימות שמתנגדות לו בצורה חזקה או בצורה חלשה, אבל מה שחשוב להבין כאן זה שהדבר הזה נמצא איתנו לשנים עכשיו. הוא נמצא איתנו לא למעט שנים, הוא נמצא איתנו להמון שנים. אז ככל שהשינוי הפוליטי בעולם ימשיך לכיוון שהוא עליו הוא הולך עכשיו, יכול להיות שישראלים לא ירגישו יותר מדי סנקציות, אבל אם השינוי, הפוליטיקה תלך לכיוון אחר, כל המסד כבר מונח לתביעות פליליות במדינות שונות מבחינה ראייתית, והישראלים נמצאים, בעיקר ישראלים שביצעו פעולות משמעותיות בעזה, נמצאים בסיכון משמעותי. בקטע של יש עוד היבטים של סעדים שכן זה משנה אם זה ג'נוסייד או פשעים נגד האנושות, אבל אני רוצה כן, אבל מבחינת שורה תחתונה כאן אני רוצה להגיד, זה לא העניין שבאמת משנה. גם סנקציות נגד ישראלים אפשריות בשני התסריטים, וגם סנקציות נגד המדינה בדמות סוגים שונים של הגבלות על מסחר, כאלה הם אפשריים בשני התסריטים. יש פה הערה שמדברת אולי קצת על ההיסטוריה של ההגדרה המקורית של למקין, שהיו המדינות שהיו חלק מהצרה, גם להם היה אולי קופת שרצים בעברם, ואיך אנחנו מתמודדים עם זה שכאילו מי שעשה זה, זאת אומרת שהגדרה בעצם, שהגדרה של רצח העם היא בעצם מוטה לטובת, או מי שניסח אותה, זאת אומרת, או מתעלמת מעבר של מדינות מסוימות. תראו, הגדרה משפטית... ממשיך, סליחה. הגדרה משפטית היא תוצאה של איזשהו משא ומתן פוליטי ברגע מסוים. היא לא תוצאה של שיפוט מוסרי טהור. זה תמיד נכון לגבי כל הגדרה משפטית. השאלה אם אי אפשר להתעלם מזה, וגם אי אפשר להגיד שהמשפט משקף את מה שצריך להיות מבחינה מוסרית, גם לא כשמדובר בג'נוסייד, בהכרח. אבל מה שכן חשוב להגיד זה שלמקין מאוד מאוד התעניין, ספציפית, נושא של עבירות בזמן הקולוניאליזם, הוא כתב על צרפת באלג'יריה, הוא התעניין באוכלוסיות הילידיות של האמריקות. בסופו של דבר נגסו לו בהגדרה יותר מרחיבה שהייתה לו, אבל עדיין ההגדרה הזו היא הרבה יותר מרחיבה מהתפיסה הפופולרית שקיימת אצלנו לפעמים, שכאילו רק שואה יכולה להיות ג'נוסייד. זה לא ההגדרה וזה גם לא המשפט בתחום. יש כאן כמה שאלות, שאני אקריא את השאלה של ארנון, אבל כמה שאלות שדומות לזה. אם זה באמת לא משנה מבחינת החומרה המוסרית, האם מדובר בג'נוסייד או לא, בפשעים מסוג אחר, האם זאת לא טעות למקד את הדיון בקטגוריה המשפטית שרוב הציבור, כולל רובנו, לא מבין את הדקויות שלה, ואולי אף נרתע ממנה, וכאילו זה מעודד איזושהי הכחשה. אז זו מחשבה שאני חושב שהיא טובה מאוד, וגם לי הייתה בכל מיני שלבים של כל האירוע הזה. אני חושב אני אדייק את עצמי ואני אגיד, אני לא חושב שזה לא משנה מבחינה מוסרית. אני חושב שיש פה עניין, אנחנו יכולים לחשוב על מוסר דרך מושג של נגיד תועלתני, של כמות הנפגעים, ומושג
יותר, נגיד, פחות תועלתני, יותר מהותי או איכותני של אופי הפגיעה. אז מבחינת כמות הנפגעים ברור שפשע נגד האנושות יכול להיות עם כמות נפגעים הרבה יותר גדולה באופן עקרוני. אבל אופי הפגיעה, ככל שאנחנו חושבים שיש ערך מוסרי נוסף לשייכות של אדם לקבוצה, כן יש פה היבט מוסרי שהוא סוג אחר של גינוי. גינוי שהוא נוגע להגנה שאנחנו רוצים לתת, אם אנחנו רוצים לתת, לקבוצות ולקולקטיבים בצורות החיים שלהם ביחד. אז איך בעצם אתה מתמודד של תפריר עם הטענה החוזרת שרוב הפגיעות באזרחים נעשו כנזק אגבי, במסגרת ניסיון לגיטימי לפגוע בלוחמים? האם זה לא עומד כנגד הטענה שהפגיעה באזרחים היא משום שהם פלסטינים, או שההתייחסות לחיי פלסטינים כנזק אגבי היא שהופכת את זה למכוונת כנגד פלסטינים? ברור שהטענה הזו היא טענה חשובה, והיא גם תהיה טענת ההגנה הראשונה, והייתה גם טענת ההגנה הראשונה של ישראל בבואה לטריבונלים בינלאומיים. היא אומרת, אני מנהלת מלחמה, במלחמה מותר לי להרוג לוחמים, וזה נכון, ומותר לי גם שיהיה נזק אגבי, ואם זה עולה על הנזק אגבי המותר, אז זה פשע מלחמה, זה לא ג'נוסייד. ואז אפשר לפרוט אירוע לאירוע את כל האירועים שהיו על עזה ולראות אם אולי היה שם פשע מלחמה, אולי לא היה שם פשע מלחמה, ואז אני חושב שמה שקורה זה שאנחנו מבחינה משפטית ומבחינה מוסרית מסתכנים להסתכל על העצים ולא לראות את היער. הניתוח של האירועים הספציפיים הוא חשוב בצורה בלתי רגילה, וזה לא נכון להגיד שכל פגיעה באזרחים היא בהכרח ג'נוסיידלית, זה טעות קטגורית. אבל גם באותו אופן, אם אנחנו לא מסתכלים על ההצהרות של המנהיגים שלנו, שאומרים שוב ושוב דברים שנוגעים לקבוצה של העזתים ככאלו, ולא רק בתחילת המלחמה, אלא גם עכשיו, ומדובר בשר הביטחון, ומדובר בראש הממשלה, ומדובר בשר האוצר, שהם מבחינה משפטית אחראים למדיניות של המדינה, והמדינה מוחזקת כמי שמבצעת את המדיניות שלהם. ואנחנו רואים שהמבצע למשל שיוצא עכשיו הוא מבצע שמכוון כלפי אוכלוסייה של למעלה ממיליון אנשים כדי לגרש אותם, אז אנחנו חייבים גם את המישור הזה של הדיון, והמישור הזה הוא איננו סותר את המישור האחר, וזה לא אומר שכל פשע מלחמה הוא בהכרח ג'נוסייד. יש פה עוד פעם רצף של שאלות לגבי מה אנחנו יכולים לעשות, או צורה אחרת לשאול את השאלה, מה החובה עלינו לעשות? זאת אומרת, אם אנחנו מקבלים את הטענה שלך, ואני מקבלת אותה, שכן מדובר פה בג'נוסייד, כן? איזה חובה, בסדר, ראש הממשלה, שר הביטחון, אבל איזה חובה זה מעלה אצלי כאזרחית? זאת אומרת, חובה לסרב, חובה לעזוב את הארץ, כתוב פה, מה מבחינה חוקית אפשר לעשות, וגם אולי מה מבחינה חוקית ואו מוסרית חובה עליי לעשות? מבחינה משפטית, חייל שרואה שניצבת ממנו פקודה בלתי חוקית בעליל, הוא חייל שחובה עליו לסרב לאותה פקודה. אז נתחיל בדבר הזה, הוא יכול לשאת באחריות פלילית אם הוא לא מסרב לאותה פקודה. מבחינה מוסרית, המשפט הוא לא מתייחס אלינו כאזרחים, הוא מתייחס למי שמבצע את הפעולות האלה או למי שמצהיר עליהן, למי שבעצם כרוך בהם בצורה מעשית. אבל כאזרחים, אז אנחנו יכולים לדבר יותר במישור המוסרי, שאנחנו צריכים להתריע, שאנחנו צריכים לשבור טאבואים ולדבר על הדבר הזה, שאנחנו צריכים לגרום לכך שאנשים סביבנו יבינו את המציאות של מה שקורה. זאת לא חובה משפטית שמוטלת עלינו כמובן, אבל אני חושב שמבחינה מוסרית, אם זה מה שקורה, אנחנו לא יכולים להימנע מלדבר על זה, אפילו אם יכול להיות שחלקנו נספוג תוצאות של הדבר הזה, ואני מודע לכך שהתוצאות שאנחנו סופגים הן לא מחולקות באופן שווה. כלומר, יש מי שסופג תוצאות הרבה יותר קשות כשהוא מדבר או היא מדברת על זה, ויש מי שיכול להיות יותר מוגן. אבל אם אנחנו בצד המוגן באופן יחסי, אז לדעתי לפחות, החובה גוברת כן לפתוח את הדברים, וכן לחשוף אותם, וכן לומר אותם כהווייתם. מעבר לכך, לחובה לעזוב את הארץ, אני לא מכיר דבר כזה, וזה לא קשור למשהו שחשבתי עליו. כמובן שאפשר לעזוב את הארץ, אבל אין חובה כזו, החובה זה בכלל לא באזורים האלה.
אבל בסופו של דבר זו מערכת שהיא חושבת על אחריות מדינה ועל אחריות של הפרטים שמבצעים את המדיניות של המדינה. היא לא חושבת על כולנו, ובמובן הזה אולי היא מוגבלת גם. כן, באמת כותב על זה צפריר, ואולי שאלה ממש אחרונה, כי נגמר לנו הזמן, אומרת תהילת מעוז, מהצד השני אומרת, אולי דווקא שאנחנו מדברים על ג'נוסייד, שזה בוודאי חשוב ונכון, זה גורם לנו לא לראות פשעים אחרים שהם מאוד חשובים, חשוב להתייחס אליהם, כמו למשל טיהור אתני. בית הדין ביוגוסלביה בזמנו, הוא מדבר על זה שמדובר בטיהור אתני ולא בג'נוסייד, בגלל שהוא לא מוצא את הכוונה הנדרשת. אבל הוא גם אומר שטיהור אתני וג'נוסייד הם לא קטגוריות שהן נפרדות באופן הכרחי זו מזו. יכול להיות מצב שמדובר בטיהור אתני, שהוא גם ג'נוסייד, אם יש את ההצהרות והכוונה הנדרשת, ואני חושב שכאן אנחנו נמצאים במצב הזה, שבוודאי יש לנו סוג של טיהור אתני בשלב הזה, ואני חושב שהדמויות שמוחזקות כאחראיות למדיניות של מדינת ישראל מדברות באופן שמלמד על כוונה, אגב יותר מאשר במקרה של יוגוסלביה, של סרביה בזמנו. איתמר, יש פה עוד הרבה שאלות, והלוואי והיינו יכולים לענות על כולם. אני חושבת שמאוד מאוד חשובה המסגרת שאתה נתת לנו לחשוב על הדברים, גם כפרטים, גם כחלק בקולקטיב אנחנו, ועל מה אנחנו יכולים לעשות, וזה באמת כמובן מתקשר עם הרבה מאוד הרצאות אחרות שהיו לנו כאן. אני מודה לך מאוד מאוד שבאת אלינו וחלקת מהידע שלך. מחר אנחנו נחזור לדבר שוב על עתיד שאולי כן יהיה אפשרי כאן עם דוקטור רולה הרדל מארץ לכולם. יצטרפו אלינו מחר בשעה 2 בעיניים על עזה. תודה שוב, איתמר, להתראות.